וגם לא לפני חודשיים. והתסריט אומר שתי הירושלמיות בפלייאוף העליון, שני משחקי דרבי בפלייאוף העליון. נאור השטה וסדריק דון בקישור, בדש מימין, בוטקה בעיקר של ניקולה אסקו, שזה מאוד מאוד משמעותי, אבל עדיין איתמר ישראלי בשער עם עמית כהן וגרצ'קין, שני המגינים של ביתר ירושלים. גרינפלד מקבל עכשיו את האות ואנחנו עם המשחק. פועל ירושלים ניצחה בדרבי בסיבוב הראשון, ואת הקרן ייקח פדש. קצר, אבל בכל זאת הפועל מצליחה להוציא לא פעיטה אלא איזשהו גלגולון לעבר המסגרת. סדריק בא מצוין כדי לקבל את הכדור מבוטקה, מאיים על השער וסוחט קרן. בוטקה מצליח לצאת מהלחץ עליו את ההתקפות, ובינתיים הוא לא מצליח לקבל אפילו כדור אחד. כמו במקרה הזה שהכדור נלקח עוד לפני שהגיע אליו, יש כאן לחץ ועבירה. אין עבירה, יש שער. לא, יש, כן. נראה לי שקצת באיחור, אבל חשבנו שעבירה, אבל לא הייתה שליטה. כן, עבירה של קריאף ובישול של קריאף לשואה. אבל בוא נגיד שבסוף כל הרגע הבלגניסטי הזה, ההחלטה האחרונה היא נכונה. הייתה פה עבירה של קריאף. פורס את הידיים לצדים כאילו בא בטענות, אני לא יודע בדיוק למי, אבל הוא לא מספיק מעורב במשחק. עכשיו הוא מנסה, מתקל. קריאף מוריד את הכדור ליונה, יונה מוצא את שואה, שואה עם העקב, מוצא את נחמני, ונחמני לא מוצא את הרשת. השתפרות שהוא מראה בתקופה האחרונה. עוד כדור של השטה, עד יונה מנסה ללכת קדימה, והעבירה הזאת עולה להשטה בצד. עבירה מכוונת שכמובן מונעת מיונה לצאת למתברצת מסוכנת, הייתה נגיעה גדולה. פועל ירושלים יוצאת לעוד התקפה, זהו בדש. יאו, יופי של כדור לאמצע והצלה. איזה ניסיון של בוטקה שתוך כדי כניסה. מתוסכל. בואו נראה איך זה קרה קודם בצד השני. יאו עושה את זה כמו גדול. בוטקה בא יפה. זה העמוד. זה היה בעמוד. כן. הכניסה שלו נהדרת. קצת חוסר. וזה אומר שהמחצית הראשונה בדרבי מסתיימת ב-0-0. כן, 0-0 של משחק מאוזן. אמנם הפועל ירושלים קצת יותר מחזיקה בכדור, אבל המשחק הזה מאוזן. מרחק שהיא נמצאת כרגע, בינתיים חילוף. אופק ביטון יותר קשר מאשר סדריק, שבדרך כלל משחק בצד שמאל. אופק ביטון יודע גם להצטרף מקו שני ולהפקיע שערים מפעם לפעם. שוב, כמו שאמרנו, סך הכל מחצית ראשונה מאוד מאוזנת. שואה צריך לקום ולהמשיך לשחק. עכשיו הראל שלום נמצא בצד השני של העבירה, עבירה של קריאף. אבל איכשהו זה נגמר בלי צרה. שואה מעיף מבט לצד שמאל ומוצא את האיש הפנוי, והאיש הפנוי זה יונה, והוא בועט וסוחט הצלה מעדן. שואה ליונה כמעט מנפשר. ושוב פעולה נהדרת של שואה, מרים את הראש. הוא יודע שיש שם שחקנים ברחבה, אבל הוא הבין שהם סגורים ויהיה קשה למצוא אחד מהם, אז הוא נותן דווקא לאחור. רואה את ההצטרפות של יונה. אספריה נותן לשואה רעיון. כן, גם שחקן שזיו אריה מכיר אותו טוב, כי הוא היה מאמן שלו בביתר תל אביב. בביתר תל אביב בת ים, תקופה שהוא היה חלוץ. ועכשיו תומה מכניס לנחמני, ונחמני נותן לתומה, ותומה, מה עושה תומה? בועט לעבר השער! החוצה! החוצה! רוצה להמשיך את הרצף שלו, של הפקעת השערים.
מסתובב טוב, משתחרר. למה ההפתעה הזאת שהכדור הולך לפינה הקרובה? יופה, מאבד את הכדור. ג'אן. ועוד כדור, לא למסגרת. כהן. בינתיים הפועל ירושלים. האם יש כאן עבירה? של דהן. יש עבירה. אותקה מוציא את הכדור החוצה. יאו מוסר, נכנס לתוך הרחבה. המסירה לא באה, ביתה באה, אבל החוצה. ינסה למצוא את אחד מארבעת השחקנים של הפועל שנמצאים בתוך הרחבה. ליאון מזרחי בין ה-20. אולי התעייף קצת, אולי כבר קשה לו, אבל כמו שאמרתי קודם, מאוד מאוד מוכשר הילד הזה. אספריה, ואספריה הולך לעבר השער. לא הייתה לו הרבה ברירה, כי כל שאר הצהובים היו הרחק מאחור. הנה עוד כדור עומק של דגני. שואה, בר כהן נכנס לתוך הרחבה, שואה מחפש את אספריה, שואה! לא, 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 לא. השופט. שואה במשחק, מקבל את הכדור, לא יודע, אני לא יודע. צריך לראות עם אספריה. לא יודע אם אספריה בנבדל. בנבדל, יש שם שחקן של הפועל ירושלים, ושחקן שהיה שלישי מאספריה. אני לא בטוח. היא עושה 3 מ-4, והיא קרובה מאוד לעשות 4 מ-5. בפירושו של דבר רק הכיוון למעלה לעבר הצמרת. קרינפלד שורק כאן לעבירה והכדור יהיה של ביתר ירושלים. אנחנו נכנסים עוד מעט לדקה ה-90. כי זה היה נראה לא, לא חמור, אבל אתה רואה פה את השליחת רגל קדימה, ואז אתה מבין שזה בעצם... אתה רואה כאן קרינפלד לא הולך להוציא צהוב. הוא בסך הכל שורק לעבירה, לא. אחר כך הוא ראה מה קרה. לא, לפעמים שורקים קודם לה... והפועל ירושלים נשארת בעשרה שחקנים, והפועל ירושלים גם תעשה חילוף. ועד ביתר ירושלים עם חילוף כאשר מדמון ייכנס. גלאזר יפנה את מקומו לאיתי זדה, שחק רק 12 דקות ליגה בחודשיים האחרונים. 6 דקות. הנה ביתר ירושלים עם בר כהן. שואה מקפיץ את זה. ייתכן מאוד שזו ההתקפה האחרונה של הפועל בדרבי הזה. האם יהיה כאן שער דרמטי? מלמוד מקפיץ את זה. כן! שוויון! הם לא הוכרו, התוצאה נקבעה בדקה 90. נקבעה, וגם היום. פשוט מדהים, אופק ביטון שיודע להתגנב מכף שני, גם מקבל כדור גדול ממלמוד, ונוגח את זה בשקט, בחוכמה, ועושה פה שוויון, שבאמת, אני לא חושב שאפילו הפועל ירושלים האמינה שהיא עוד מסוגלת להציל את המשחק הזה. נגיחה מצד אחד לצד השני, איתמר ישראלי עומד קרוב לפינה. זדה עובר, איתי זדה עם הכדור לאמצע, והרחקה של בר כהן לפני שהכדור מגיע לשחקני הפועל, וכך מסתיים לו הדרבי עם כמעט שער ניצחון של הפועל ירושלים. אבל בסופו של דבר שתי הקבוצות מחלקות את הנקודות. השמחה הגדולה היא דווקא של הפועל ירושלים, שנמלטת מהפסד בשיניים. ואנחנו קיבלנו מחצית שנייה נהדרת. חצי שני היה מלא באירועים, ראינו פה שני שערים, שער אחד דרמטי בסיום.